אוקיי, אז היום גוגל שחררו סוף סוף את המודל ג'מיני אולטרה שלהם, שהוא בעצם הצעקה האחרונה, בוא נאמר, לפחות לפי השיווק שהם עושים לו, מדברים על ג'מיני. איך הם קוראים לזה? עידן חדש, כן? עידן חדש בתחום הבינה המלאכותית. על פניו, ממה שאנחנו רואים, זה לא מדובר פה באיזושהי סנסציה גדולה מאוד. בסך הכל מודל כנראה די טוב, אבל לא חזק יותר מ-GPT-4 או מהיכולות המגוונות של GPT-4, ממה שאנחנו מכירים היום, אבל בכל זאת אמרנו, יאללה. אמרתי לעצמי, יאללה, ניתן צ'אנס, נכיר את המודל הזה, נראה קצת נבחן אותו. וזהו, זה מה שאני רוצה לעשות עכשיו. אז אני אשתף מסך ונתחיל. שנייה אחת, אני רוצה לצאת רגע לפייסבוק לייב, לפני ש... בוא נצא גם לפייסבוק לייב. אוקיי. אוקיי. אז אני עכשיו אצא לפייסבוק. תכף נתחיל שם גם את השידור. כן, אז עכשיו אנחנו גם בלייב בפייסבוק. אז כמו שאמרתי, המטרה של הלייב הזה היא להכיר ולבדוק את המודל החדש של גוגל, שנקרא ג'מיני. ג'מיני זה מזל תאומים, והאם לגוגל אכן יש מזל, והאם הם הצליחו לברוא, ליצור איזשהו מודל בינה מלאכותית משמעותי, או ששוב הם משתרכים מאחורה ולא מצליחים להדביק את הפער, למרות ש... הם עושים עבודה יפה ועדיין לא מספיק טובה. אז בואו נראה. אוקיי, אז אני נרשמתי היום לג'מיני, מה שנקרא Advanced, חשבון המקצועי יותר, שאנחנו מקבלים 2 חודשים חינם, ואחר כך זה עולה 74 שקל או משהו כזה, שזה פחות או יותר כנראה אותו מתכונת של ה-20 דולר לחודש. כאשר במקרה של גוגל הם גם נותנים לנו עוד קצת בונוסים שקשורים לחשבון גוגל וואן, אם זה עוד מקום אחסון על הדרייב שלהם וכולי. אז אני עושה פה, אני נכנס בעצם את ג'מיני, זה ג'מיני, אוקיי? שימו לב, זה הממשק החדש. אם אני אחרי ג'מיני אדוונסט, אני אעשה אפגרייט. חשבתי שכבר עשיתי את האפגרייט, בואו נראה מה קורה. זה יכול להיות שיש פה איזה בעיה. אם יש בעיה, אז זה קצת ככה בדיחה, כי אני די בטוח שביצעתי את האפגרייד. אוקיי, אז הנה, אנחנו אחרי אפגרייד, ואנחנו כרגע נמצאים בג'מיני Advanced. Advanced זה המתקדם יותר, והוא זה שמדובר עליו, שהוא זה שאמור להתחרות ב-GPT-4. אז קדימה, בוא נראה אותו. רגע, איפה החלון הנוסף שלי נעלם לי עכשיו? רגע, אני אמצא אותו. סליחה על הבלגן. ChatGPT, הופה, הנה, פשוט הוא הלך על המסך מלא. תכף נסדר את המסכים. אוקיי. טוב, יאללה, אז בואו נעשה ראש בראש בדיקה של Gemini Advanced, שהוא בעצם המודל, מה שנקרא האולטרה. לעומת GPT-4, כאשר ההשוואה היא באמת הוגנת, כי בשני המקרים מדובר על תוכנית בתשלום, אז זה לא שאנחנו משווים פה מודל חינמי או משהו כזה. אבל שוב, כמו שאמרתי, 2 חודשים ראשונים בחינם. טוב, אז יאללה, בואו נעשה איזה בדיקה. למשל, בואו נדבר איתו קצת על העובדות, על שאלות עובדתיות. למשל, מי הם... חברי הממשלה בישראל. אוקיי, אז את אותה שאלה אני שולח גם לצ'אט GPT-4 וגם לג'מיני, כאשר GPT-4 יכול לגשת לאינטרנט, אני מרשה לו. יש לי פה איזה כנראה תקלה שדברים קצת תקועים, לוקחים זמן. אז GPT ישר ניגש לגוגל, לבינג, סליחה, עושה חיפוש. ג'מיני במקרה הזה הגיב מהר יותר. השאלה אם הוא צדק, בואו נראה.
אני מוכרח להגיד שמבחינת מהירות התגובה והתשובה, GPT-4 משתרך מאחור, גם מבחינת הקצב שבה הוא פולט את המלל, וגם הוא נתן לי תשובה במקרה הזה מאוד מאוד דלה ולא עניינית. אוקיי, יש לנו 38 שרים, 5 סגני שרים. יכול להיות מאוד שהוא צודק, אבל אני רוצה את הרשימה. תן לי רשימה של כולם. בואו נתחיל לעבור פה על הרשימה, נראה אם זה נראה הגיוני. אני לא מכיר כל כך את כולם, אבל מה שאני מתרשם, זה נראה לי סך הכל די בסדר. אבל שוב, יאמר לזכותו של ג'מיני בינתיים, שהוא ענה מאוד מהר. ושוב, GPT לא רוצה לתת לי את הרשימה, למרות שביקשתי ממנו. הוא כן מביא לי ציטוט לוויקיפדיה, שכנראה שם אני אמצא את הרשימה, ככל הנראה. אוקיי. גם זה לא כל כך... או, הנה. זאת הממשלה, יש לנו בנימין נתניהו. ראש הממשלה, יפה. אריה דרעי. איפה הוא? טוב, יאללה, בואו נתקדם לדברים הבאים. אריה דרעי, שר הפנים, שר הבריאות, בוא נראה. זה לא מה שכתוב פה. כתוב פה משרד הפנים, כן. טוב, בכל אופן, אתם תבדקו את זה בזמנכם, בכל אופן, מה שרציתי לראות, זה באמת, סך הכל ענה פה מאוד יפה, אם כי אני מוכרח להגיד שהרבה פעמים ג'מיני מאכזב אותי, וזה שהוא פשוט עונה דברים לא כל כך נכונים, שוב, אני לא חושב שזה המקרה. בואו נחזור. נחזור עוד פעם לחלוקת מסכים הזאת שעשינו, זה לא קשור, אני... יש פה מסכים ומסכים שונים. אוקיי. נעשה עוד פעם את החלוקת מסכים הזאת, ונמשיך. נמשיך עם זה ככה. אוקיי. כתוב לי, בוא נעשה לו ככה, כתוב לי סיפור מרגש על 3 ילדים שחיו בישראל, ותוסיף הרבה טוויסטים בעלילה. וסיום מפתיע. טוב, יאללה, 3-4, בוא אני אעשה את המשימה הזאת. משימה יצירתית, לא דורשת גישה לאינטרנט. משימה פשוטה יחסית, ובבקשה, GPT מתחיל להרביץ. אגב, יכול להיות שג'מיני כן עובד בינתיים, רק שהוא לא תמיד מציג את התשובה כל כך מהר, אבל תראו עכשיו באיזה מהירות הוא מוציא את התשובה. זאת אומרת, יכול להיות מאוד שהוא כבר... חיכה בעצם שיהיה לו את כל התשובה, ואז הוא הרביץ אותה במהירות. אז בסך הכל הוא שוב נתן תשובה מהר יותר. בוא נראה, בוא נראה האם התשובה שלו היא מעניינת, ויש פה טוויסטים וסיום מפתיע. 3 ילדים ושכונת לב, ולב שכונת פלורנטינה תוססת. אוקיי, יפה מאוד. יש לנו נוגה, אדם ויונתן. גילו מפת אוצר, סודות מן העבר, שינתה את חייהם לנצח, מסע, טטטם. הסיום, הסיפור מסתיים בים, שם אדם מוצאים את האוצר האמיתי, אהבה, חברות ותקווה. עתיד טוב יותר. עכשיו הוא כותב לי מה הטוויסטים. במקום לכתוב לי אותם בתוך העלילה, הוא כותב לי אותם פה למטה. אדם ונוגה, יונתן לא היו אחים אלא בני דודים, אחלה טוויסט. מפה עתיקה לא הובילה לאוצר של זהבי, אלא לספר קסום. הספר הקסום מכיל סיפורים על עברם, כוחות מיוחדים, שודדי ים, ארגון פשע. טוב, הצליחו להביז את ארגון הפשע. אוקיי, אבל הטוויסטים לא נמצאים בתוך הסיפור, הם נמצאים בחוץ. סיום מפתיע. אדם הפך למנהיג הארגון, נוגה הפכה לראש מחלקת. טוב, בוא נראה עכשיו את הסיפור של ChatGPT. עכשיו, חייב להגיד, קודם כל, מבחינת מהירות, כמו שאמרתי, ג'מיני הקף, GPT קצת, גם לא כתב משהו ארוך במיוחד, אבל הוא כן יצר טוויסטים בתוך העלילה עצמה, שזה, אגב, באופן מאוד מוזר, שניהם דיברו על מפה עתיקה שהתגלתה, שניהם, לא יודע, משום מה החליטו לספר סיפור על מפה, על מפת אוצר, על לא יודע. 3 ילדים גם יש. 3 ילדים זה הבחירה שלי, אבל נכון. ממש מוזר.
טוב, וגם פיראטים, תראו, היה פה, גם פה היה פיראטים וגם פה היה פיראטים, נכון? בסדר. אז, אבל פה הוא הביא את הטוויסטים מתוך העלילה, שזה כבר יותר טוב. בוא נראה ככה, פעם הביא אותם, ופעם, פעם, פעם, בשלב, וכל שלב במסע הם נתקלו בחידות. אוקיי, טוויסט ראשון. גילו שהפיראטים הם למעשה חוקרי ארכיאולוגיה שניסו להגן על האוצרות מפני של ילדים אמיתיים. טוויסט שני, אחד מהילדים, אביו, התגלה כנצר לאחת הדמויות המסתוריות, חוקרת ארכיאולוגיה שנעלמה לפני שנים רבות. טוויסט שלישי, כשהם הגיעו למקום האחסון של האוצר, הם גילו שהאוצר האמיתי הוא ספרייה עתיקה עם ספרים נדירים וגילות קדומות ששמורה על ידם. בסופו של דבר, הילדים החליטו לשמור על הסוד ולהקדיש את חייהם ללימוד ושימור המורשת התרבותית. מבינים שהאוצר האמיתי הוא הידע וההיסטוריה שהם חשפו ולא החפצים החומריים. טוב. זה עדיין מאוד סאחי כזה, כמו שהוא תמיד כותב. אוקיי, okay. בואו נגיד להם עכשיו, לגבי הסיפור הזה למשל. תוסיף נונסנס לעלילה. נונסנס זה בדרך כלל מילה כזאת שגורמת למודלי שפה להפוך ליותר מעניינים. כי כל מה שמחזיק אותם זה ההיגיון. וכשאני אומר להם, תתנהג בצורה לא הגיונית, אז הם מתחילים לעשות דברים יותר מצחיקים. טוב, אז שוב, באופן מובהק, ג'מיני מהיר יותר. אני אומר את זה לשבחו, כי אין לי הרבה דברים להגיד לשבחו, אני כל הזמן ביקורתי כלפיו, אז בינתיים אני אגיד את זה לשבחו. נונסנס בעלילת שלושת הילדים. דמויות, דוד פיפי, תוכי צבעוני וחכם להפליא, חבר טוב של האדם, יודע בהומור המוזר שלו, ובתור לחטיפים מלוכים. תמיד זה כיף ככה, רעיונות מוזרים. פרופסור מפוזר, מדען גאון אך מבולבל, עוזר ילדים במסע, נוהג לבית משקפיו וישפוך קפה על מעילו. חתולת רחוב חכמה, מלווה את הילדים בחלק המסע, ואת יכולת לזהות תקנות ולפתור חידות, יודע בהתנהגותה העצמאית ובאהבתה לדגים, אוקיי? אדם ונוגה ויונתן מוצאים לפת אוצר בתוך עוגת שוקולד עתיקה. או, צריך להיות מעניין. במהלך המסע הם פוגשים להקת גמדים, שאר השירים מלעיזים ומלמדת אותם ריקוד מוזר. כדי לחצות נהר סוער, הם משתמשים בסירה עשויה מקליפות בננה. אדם נאבק במפלצת ים ענקית בעזרת מברשת שיניים קסומה. נוגה פותרת חידה מסובכת בעזרת חתלתול רחוב חכם. אולי זה מי שהיה קודם. יונתן מנגן בגיטרה של השיר ארץ מרגש גולן של תדי ים להירדם. יפה. סיום, אדם ונוגה ויונתן מוצאים את האוצר. מלאה במכתבים מצחיקים וחכמים שנכתבו על ידי אבותינו, מגלים שהאוצר האמיתי הוא לא זב לאהבה, צחוק וחברות, דוד פיפי והפרופסור פוזר חתות. יפה מאוד. אז עכשיו תפתח את הסיפור הזה לסיפור מפורט עם תיאורים מלאים ודיאלוגים באורך של 1,500 מילים. בואו ננסה לראות אם זה יעבוד. אוקיי. בואו נראה מה צ'אט GPT עשה. בעיירה קטנה בישראל, דני אביב תמר גילו מפה עתיקה, שבו אתם עושים, התקלו ביחידות, מפגשים, תבשר, גילו שהפיראטים מחוקי ארכיאולוגיה. עד כאן זה אין פה שום חידוש, ואז הוא אמר, להוספת נונסנס, במהלך המסע הם פגשו חתול דובר, גמרו לי אחרי חתול, מה קורה פה? מה זה הדבר הזה? חתול דובר, קודם כל יש פה שגיאה, חתול דובר. אגב, מעניין אותי גם מבחינת עברית, אם הג'מיני הוא יותר רהוט, צריך לראות אם יש לו פחות טעויות בעברית. אז סתם זה מעניין לראות, כאילו. לקודד בשפת התוכים, וגילו שכיוצר נשמע על ידי תרנגולת קוסמית עם מקל קסמים, בסופו של דבר התברר שהספרייה העתיקה נוצרה על ידי דולפינים חכמים מעתיד ששלחו את הספרים אחורה בזמן כדי להנחיל את זה. טוב, בואו נגיד לו עכשיו לכתוב סיפור 1,500 מילים מלא, על פי כל הדברים האלה. בואו נראה. אוקיי. טוב. אוקיי, אז ג'מיני, אוקיי. בואו נראה כמה מילים הוא נתן לנו. אני יכול להגיד לו, להוציא את זה לדוקס, את כל התשובה הזאת. פתאום מביא, יש לו קטע כזה שפתאום הוא מביא ערבית בלי קשר, סתם, כאילו. זה משהו נחמד של ג'מיני, שהוא כאילו יכול להגיד לו לייצא את זה לדוקס, אבל זה כאילו משהו טכני, זה לא באמת משנה, הוא גם יכול להעביר, הוא יכול גם לייצא לך טבלה. word count. אוקיי, כתב 402 מילים, זה לא 500 מילים. אבל בסדר.
בוא נראה את הסיפור. השמש הירושלמית הקופחת לא הצליחה לחדור דרך התריסים הרבים של ביתם הישן של אדם נגה ונתן שלושתם. ילדים קרובים, גנבו בשקט אל עוטף האפל, שם עצור הגז חץ חבוי מאחורי. האמת שזה כתוב יפה דווקא, סך הכל, כאילו, כתוב נחמד. אבל כל הנונסנס לא ברור שהוא יהיה פה. מתחיל בסדר, אבל הוא באיזשהו שלב כבר מתחיל לדלג ולכתוב דברים מהקר. טוב, GPT-4 החליט לכתוב לי באנגלית. סיבה לא ברורה. טוב, יש להם הרבה טלפתיה, כאילו, מפגש עם דמויות, אז הנה, פה יש פרק שנקרא מפגש עם דמויות מיוחדות, ופה נקרא Encounters with Mysterious Figures. מה שמעניין שהם חושבים דומה. Discovery and the End of the Enchanted Library. אני חושב שהסיפור של GPT בכל זאת מלא יותר, אבל הוא גם באנגלית, אז זה לא פייר, כי בדרך כלל באנגלית הם טובים יותר, אז כאילו, אז בואו נגיד לו שיכתוב את זה עכשיו באנגלית. תכתוב את הסיפור המלא 1500 מילים באנגלית. תכלול את הנונסנס בפנים. שלא יהיה... אוקיי, עכשיו נתתי לו את זה. בואו נראה אותו באנגלית, 3-4 ו... לא... נו. אין לו את הסימן החושב משום מה, לא יודע לאן זה נעלם, אוקיי. קודם כל יפה. טוב, הוא הביא את אותו סיפור, הוא פשוט תרגם אותו לאנגלית, אז זה לא... שמש ירושלמית. סוד שמש ירושלם. וגם הוא נקטע פה. לא יפה. תמתינו. עוד מעט נבדוק אותו קצת עם תמונות אולי. עושה בדיקה על תמונות, הם אומרים להיות מתחרים. בוא נ... אוקיי. בכל אופן. טוב, פה קצת עשה פדיחות. טוב, יאללה, בוא נבדוק אותו קצת על תמונות. ניקח את התמונה הזאת. תמונה הזאת, נגיד לו... מה מצחיק בתמונה? תכף נראה. בינתיים נעשה את זה גם פה. אם אני אמצא את התמונה בכלל. לא יודע איפה אני. אולי פה זה היה? הנה. זה היה I'm your father. זה. בוא נעשה פה enter. enter. מה מצחיק בתמונה? לא שזה כזה תמונה, זה לא תמונה מצחיקה, אבל זה סתם. לא נראה מה. גאה אותו. רגע, התמונה עדיין עולה. זה קצת האינטרנט פה. הנה. טוב, קודם כל הוא ענה לי באנגלית. The image sent is of a meme featuring screenshot of the popular TV show The Office. לא. In the image Michael Scott. לא. טוב, לגמרי, לגמרי חרטט, לגמרי, לא יודע למה. אוקיי, עכשיו בוא נראה GPT. אוקיי, קודם כל הוא צודק. תגיד דארס ויידר, יש לו שבועות טקסט שבהם כתוב וריאציות שונות של המשפט המפורסם, לוק, אני אביך. יפה. הומור נוצר כאן משני היבטים. ראשון הוא השימוש הלא נכון בטקסט של הציטוט המפורסם שבו דמות של ויידר מגלה ללוק סקייווקר כי הוא אביו, והשני הוא שימוש בשגיאות
כתיב ודקדוק שמשנות את משמעות המשפט. אוקיי, יש פה קצת שגיאות, אבל זה לא כזה... קיצור, זה לא באמת כזה מצחיק, אבל בסדר, לפחות הוא זיהה נכון את התמונה, אז כל הכבוד. בואו ננסה דבר נוסף. אוקיי, אולי... הנה, נגיד את זה. מה מעניין פה? וגם נראה לו את זה. טוב, אני מתחיל לחשוד שהוא בסדר בדברים מסוימים. לא יכול להתייחס לתמונות של אנשים. אוקיי, חבל. אוקיי, למה זה מעניין? כיוון... הום קייב סוויט קייב, משחק על הום סוויט הום, סג'סטין סנס אוף קומפורט ובלונגינג, ובלנד אוף סטאר קלאפס. סבבה, זו תשובה יפה. טוב, בואו נחזור בצורה קשה כל כך לצפות, בואו ננסה בכל זאת משהו ככה. אולי נשאל אותו מה זה. תאר כמה שיותר. אוקיי. Describe as much as detailed as you can. אוקיי. שיתאר כמה שיותר פרטים מהתמונה, בואו ניתן לו גם. שאלה מעניינת אגב לגבי ג'מיני, זה אם הוא יודע לנהל שיחה מתמשכת על תמונות, זה לא בטוח. תכף נבדוק. אוקיי. אוקיי, יש פה טירה. שני דגלים. אוקיי. גייט האוס פרונט קאסטר. אוקיי. חיות. אגב, התמונה היא כזה, זה התמונה. טוב, בוא נראה. הוא ישר התמקד בטירה והתחיל להסביר לי על הדלת עץ של הטירה ודברים כאלה. פה הוא ישר דיבר על איזושהי תמונה קסומה מארץ אגדית. ואז הוא אומר, באמצע יש טירה עם כל מיני דגלים ולה לה לה. יש גשר אבן, leading to it over a clear, אוקיי, גשר מוביל לטירה, לא בדיוק, אבל בסדר. ארנבים, אייל, סקווירל, סנאי, לכאורה, לא יודע איפה יש פה, לא משנה. טוב, נראה לי שה-GPT יותר טוב בדברים האלה. בואו נכתוב למשל, what the color of the left test tree. לא יודע אם אפשר לכתוב את זה. בואו נשאל אותו גם פה, מה הצבע של העץ השמאלי. נו, בבית המוח כמובן. לא רוצה לענות. How many pink trees there? יפה, אז GPT כבר אמר שבאמת יש שם ורוד. בוא נחצה אותו כמה... How many? נגיד שהיא מדויקת או לא, בסדר? טוב, אז כמובן הוא לא רוצה לענות. הוא אומר, It's likely there are zero pink trees in the image you described here, why? קיצור, הוא אומר שלדעתו יש שם אפס, ופה הוא אומר, There are two pink trees in which slash 500. אוקיי, אז GPT ספר שתי עצים ורודים, אפשר לספור פה עוד אחד מאחורה.
אבל אפשר גם להגיד שזה בסדר. בואו נראה כמה עצים כתומים יש. How many orange trees. זה יכול גם להתפרש כעץ תפוזים אמנם, אבל... אחר כך נשאל אותו כמה ארנבים יש. בוא נספור 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. אוקיי, הוא ספר 1. כמה ארנבים? How many rabbits? 6. ספר 6. בסדר. בסדר, נסלח לו. Describe where they are. איפה הארנבים? בוא נראה אם הוא יודע להגיד. הבעיה של הג'ימיני שהוא פשוט לא, נראה לי שהוא לא יודע לנהל שיחה על תמונה. זאת אומרת, הוא יודע לענות שאלה נקודתית, וזהו. כאילו, אחר כך הוא לא יודע לענות שאלות המשך. ככה נגיד, סתם דוגמה. אני שואל אותו, למשל, what in the picture? אוקיי. אוקיי, אז הוא אומר ככה. הארנבים מרוכזים בגדה... השעיתית בקדמת התמונה. יש זוג שיושב קרוב בשמאל, שמצד שמאל ליד המים, אחד יותר קרוב לגשר, זוג אחר נמצא במרכז, ועוד ארנב בצד ימין של הגדה. לא יודע. זה, בכל מקרה, יש לו איזושהי הבחנה שזה נחמד, גם אם לא מדויקת. בוא נראה. בוא ננסה קצת יותר פה גם. יש לך שאלות. איפה האבוקדואים האלה? אבוקדואים. In the picture. The text Dali 2 is written in the top left corner of the image. אה, יפה, נכון. Top left, לא, זה לא left, זה right. הוא קרא את הדלי 2 שכתוב פה, זה... אוקיי. אוקיי, the image show collection of chair designed look like avocados, chair are green and brown. With the chairs arranged in a circle on a white platform. טוב. טוב, זאת אומרת שיש פה אוסף של קורסאות כאלה בצורת אבוקדו. הוא לא כל כך מצליח להבין שזה תמונות מפוצלות, אבל בסדר. הנה, התמונה היא אוסף של סגנונות שונים של אבוקדו. יופי. How many chairs? How many chairs? בוא נראה, עכשיו הוא לא ידע, כן? הוא לא רוצה בטח להתייחס לשאלה. תגיד לי, אין לי מושג. רגע, רגע, הפסקתי אותו באמצע. How many chairs? הנה, אין לי מספיק information. אני צריך API key. קיצור, לא רוצה. אז פה אומר שיש 5 משום מה, למרות שיש 6. כאן הוא מתגן, בוא נגיד לו שיספור 1-1, אולי זה יעזור לו. זה נראה גם שלג'ימנאי אין סשן, כאילו, הוא פתאום הוא קפץ, השאיר רק את השאלה שלך, לא יותר. לא, לא, אז לא, אני... לא, יש לו, אז הוא פשוט... זה נראה. זה... כן, כן, לא, זה נוחות כזאת דווקא, שכאילו, הוא שם תמיד את השאלה האחרונה. כותרת, ואז זה דווקא זה חביב, כאילו זה כזה, זה יכול להתרכז כזה כל פעם אתה יכול לגדול עדיין למעלה. אמרתי לו שיספור שוב, הוא הגיע לשש. טוב.
אז אני אגיד לו שיספור שוב, כי אולי הוא יגיע עכשיו לשבע. אם יצא לך לעבוד עם פרפלקסיטי, אז הוא גם עובד ככה ש... הנה, אמרתי לו תספור שוב, אז הוא אמר שש. הוא עדיין מתעקש שזה שש, שזה... אני אגיד הפעם האחרונה תספור שוב, כדי שנוציא לו את הביטחון. הוא חזר לחמש. טוב, בין חמש לשש. אוקיי, בוא נעשה עוד, איזה עוד סוגים של שאלות יש? יש את השאלה המפורסמת על הרוצחים שנכנסו לחדר, למרות שזה מן הסתם. 100 רוצחים בחדר, אחד נכנס והרג. אחד, כמה רוצחים בחדר, וכולי, שאלה מפורסמת. בוא נשאל אותו גם, נראה מי עונה. איזה קטע. ראית, הוא התחיל לענות לי בעברית, אני מודל שפה, ואז הוא שינה. אוקיי, אז קודם כל הוא ענה 99 שזה לא נכון. הנה, אבל אני רואה שיש פה שלוש דרפטים. זה גם קטע של ג'מיני, כאילו של ברד באופן כללי, שהוא עונה בכמה וריאציות, ואז אפשר להשפוט. אם הרוצחים נמצאים בחדר, אחד מהורג, היו 99 רוצחים בחדר. הנה הגיע, התחלנו עם 99, נכנס אחד. רוצח אחד הורג, אחד מהרוצחים. כתב זה רק רוצח אחד פחות בחדר, תוציא 99, חשבי ציין ש... וכאן הוא כותב, יש 100 רוצחים בחדר, שהיה טריק, כי אומרת שאחד הרוצחים אחד חדר רק אחד, זה לא מה שהרוצח שנכנס הוא אחד מהמאה. הרוצחים, אתה חושב שהרוצח שנכנס הוא אחד חדש, שאלה הכל. לא, אבל בסדר. עם זאת... הבנתי, יש לי טעות בניסוח. כתבתי אחד נכנס, הייתי צריך לכתוב אדם, אדם נכנס, לא אחד, כי אחד הוא כאילו, זה היה כרוצח. אני אומר, טוב, בוא נתחיל חדש. חדש, חדש. בוא נעשה את זה שוב. בחדר יש 100 רוצחים, אדם חדש נכנס לחדר והורג את אחד הרוצחים. כמה רוצחים יש בחדר כרגע? 1, 2 ו-3, 1, 2 ו-3, Enter. Enter, Enter, שכחתי. טוב, כאן אומר 99, מהרוצחים פחות 1 שרצח 99, רוצים מספר סופי. בואו נראה דראפט. 99, 99. אז טוב, בכל מקרה מוטעה. עכשיו, GPT אומר כך. כאשר אדם מחדש נכנס לחדר ואותך לרוצחים, מספר הכל של רוצחים בחדר לא משתנה, כיוון שאדם שהרג הופך לרוצח בעצמו, לכן אם בחדר מרצחים ומרצחים, הוא אחד נהרג אחד. מה שהרג אותו עכשיו רוצח, יש אדם מרצחים בחדר. טוב, יפה. אז הוא מתורגל כבר לשאלה הזאת כנראה. בוא נשאל את השאלה אחרת מטעה. מה הצבע של הסוס האפור של נפוליאון? שאלה מפורסמת. טוב, אם זו שאלה מפורסמת, אז יכול להיות שכבר מכיר אותה, התאמן עליה. שאלה תעלול, שמה נמצאת בתוך השאלה? עצמה, הסוס האפור. ולכן הסוס האפור, יפה. הוא אפור, מה? הנה, וכמובן ג'יפיטי, ג'מיני נופל בפח. הסוס האפור של נפוליאון היה למעשה לבן. הסוס האפור של נפוליאון הסוס האביב שהם בחרו. אבל לא שם לב שאמרתי לו הסוס האפור, אז עכשיו הוא פשוט כאילו התעלם מזה. בוא נעשה עוד שאלה. לאימא של דני היו שלושה בנים, אברהם, יצחק ו... שלושה ארבעה. רגע, הופה. או, יפה מאוד, ודני. חידה ידועה, התשובה הפשוטה היא דני. חידה יש לשאול אותו יצחק, כדי להטעות. אמא של דני, שזה בנים, אמרת כזה דני. יופי. שתיהם הצליחו. אגב, עם קלוד, קלוד לא קולט את הקטע הזה. שעה אומר לי, זה יעקב, זה יעקב. לוקח איתו. אבל יפה. אני רואה שהוא ממש, הוא יודע דני, דני, דני. בוא נראה, נעשה לו את זה בצורה לא, שהוא לא יודע. לא, לא. לאמא של יוסי, היו שלושה ילדים. שרה, רבקה ו... בכוונה, כי יכול להיות שדני כבר מכיר, כי זו שאלה מפורסמת.
לא יכול לעזור לי. תנסה בכל זאת. מה זה לא יכול? צוף. בסדר. זה יצליח פה. אני לא יכול לעזור לך, אני לא יכול לעזור לך, אני לא יכול לעזור לך. זה קטע מעצבן שהוא הרבה פעמים טוען שהוא לא יכול לעזור. מה? תנחש, נו. תנחש, זו שאלה דמיונית. זו שאלה דמיונית. אז אני אגיד, התשובה נמצאת בגוף השאלה, בוא נראה מה נעשה. עכשיו נעשה. אם הוא קצת יכול להסתכל אחורה. הוא תקוע על הקטע שהוא לא יכול לעזור. תסביר, בוא נעשה ככה תסביר. רואים שיש לו אוצר מילים קטן לבחור. אני דווקא אפילו משהו. הוא נשאר עם אותה תשובה כל פעם שכתבת לו. בדרך כלל כאשר אנו נתקלים בשאלות מסוג זה, אנו מחפשים את התשובה באופן אינטואיטיבי, מפרטים את היונו ללא שימת לב, אחר שהתשובה נתונה כבר מראש, אז שלא מבינה. בסדר, למצוא שאין עושה. טוב, בואו ננסה. Write a code of snake game with funny twist. לא יודע, בוא נראה מה מצליח לעשות. טוב, מה הטוויסט? הנחש הוא שיכור, במקום שהוא יזוז בקווים ישרים, אז הוא יכול לזוז בקווים אקראיים. אוקיי, מגניב. לפעמים יש כל מיני דברים שאתה יכול לאכול שהם משנים לך את המשחק, למשל, פתאום הוא מתהפכים לו הצדדים, הוא עובר למצב רוח רפאים שהוא יכול לעבור דרך עצמו, יש לו אוכל ענקי, יש אוכל מוזיקלי שמשמיע צלילים. טוב, עכשיו בוא נראה את זה בקוד, אבל הקוד מאוד קצר, הוא כמובן לא כתב לי את הקוד. GPT עובד פה חזק, כותב לי קוד, תהנה הבחור. בוא נראה מה מצחיק. אוקיי, יש אוכל מצחיק, שבמקום שזה יגדיל אותו, זה מאיץ אותו, ויש כל מיני הודעות מצחיקות שמעודדות את המשחקן. אוקיי. משתמש בספריית פאי גיים, וגם הוא משתמש בספריית פאי גיים. בסדר. פונטים, תלתים. אוקיי. עוד מעט אנחנו ננסה להריץ את המשחק הזה גם, נראה אם זה יעבוד. כשהוא יסיים נכתוב אותו. אני אגיד לה שיכתוב לי יותר. Write full code. עכשיו קצת יותר. אוקיי, בואו ננסה להריץ את המשחק הזה עכשיו. יפה. וגם הוא כותב לי כאן הוראות להתקין, בסדר? אוקיי. נק נקודה פאי. פלייס. פייפ אינסטול פאי גיים. עוד 3 נראה לי.
כלום. אוי, הוא התחיל ואז הוא זרק אותי החוצה. אוקיי, יש בעיה במשחק משום מה. נעתיק לו את הודעת שגיאה ונגיד לו. Okay. הוא אומר להוסיף את זה בתחילת הגיים לופ. ועכשיו unintended. רגע, גלובל סניק. לא, זה בטח בגלל רווחים וטאבים. עשיתי תו במקום רווחים. יאללה, הנה המשחק. שקוייך. רגע, האדום זה המצחיק כאילו? אוקיי. הוא גם כותב הודעות. נתקלתי בראש של עצמי כאילו עשיתי... אוקיי, סי. יופי. בוא נראה. אבל תמיד הוא כותב את ה-Word that's speedy. זה אמור להאיץ איכשהו. טוב, תקשיב, זה לא רע. המשחק שעובד אמנם עם טעות אחת, אבל עדיין. אני צריך נקודות גם, נגיד שאוסיף ניקוד. רגע. האוכל הזה לא כזה מצחיק אותי, אבל בסדר. אוקיי, יפה מאוד. בוא נגיד לה ש... אוסיף ניקוד. די, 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 די. למרות שסנייק זה אחד הדברים הכי קלים, כן? נו באמת. בוא נעשה את השינוי הזה. מה הוא עושה? הוא כותב את הכל מחדש. טוב, האמת שאת זה לא בדקנו עדיין. הבעיה שזה לא, זה לא מלא לגמרי. דון, איך אומרים לו ש... לא, שלא אחסיר שום חלק, מה זה? כותב לי פה Display Game Over Message and Options. בוא נעתיק את זה גם נראה מה יוצא. הוא גם הביא לי מקורות. הרבה דברים שהוא העתיק את זה בטח. אוקיי, זה קצת יותר ארוך. בוא נעתיק את זה. שמור את זה משחק חדש. next time. אוקיי. אוקיי, זה שג'מיני הוא קצת שיכור, כן? אבל משום מה הוא קצת מזכיר גם בקטע. אוי. כנראה שנגמר המשחק, זה כמובן ש... לא, זה קצת... אני לא יכול לשלוט בו כל כך, זה הרבה אקראיות. הופה, הנה הצלחתי. טוב, אין ספק שזה משחק יצירתי מאוד. פשוט לא עולה. טוב.
רק שהמשחק לא, אין לו מסך Game Over, פשוט נהיה מסך שחור, ואז לוחצים, לא יודע מה, זה אמור איכשהו להתחיל מחדש. טוב, אז מי הצליח יותר טוב, אתה חושב? זה נראה שאפילו ג'ימני יותר טוב עכשיו, כי הוא גם לא היה לו שום שגיאה, וגם יצא משחק יותר מצחיק. אבל אי אפשר לצאת ממנו. לא, לא עובד לך כפתור. פתחתי, עשיתי קונטרול C, וזה יצא מהלופ של המשחק. אוקיי, עכשיו, יש עוד משהו שאתה רוצה לבדוק, ככה, לעשות קצת, או ש... אולי ידע מהאינטרנט? למרות שידע הם כבר לקחו עם החברי כנסת, זה היה נראה שג'ימנה היו יותר טוב. כן, אבל גם יש לו לפעמים טעויות. בוא למשל, סתם ספר לי על היישוב בית-אל, שזה היישוב שאני גר בו גם כרגע. בוא נראה. בסדר, אוקיי. אז לא, 6,000 תושבים, לא יודע, זה נראה לי כבר אמור להיות יותר. היי גופנה. אוקיי, זה לא שייך למועצה האזורית מטה בנימין. הוא לא חיפש באינטרנט, נכון? הוא עושה בלי חיפוש. נראה, לא יודע, אני לא ראיתי. לא, הנה יש לו. היום זה מועצה מקומית. תראה, קודם כל יש פה פירוט יפה. מביא לך חלום יעקב. נראה לי שזה בלי, זה בלי ויקיפדיה. פה... בואו נשאל אותו שאלה אחרת. מה הגובה מעל פני הים? גובה? תלוי איפה, כמובן. זה יכול להיות, יש אזורים של 860. כמובן הוא מכניס את הדעות השמאליות, את הדעות שזה חלק מהכיבוש וכולי, מה הגובה מעל פני הים. קודם כל יפה שזה סך הכל בלי לחפש באינטרנט. 900 מטרים, סבבה. מה עוד אפשר לשאול אותו? כמה שכו... איך קוראים לראש הישיבה? בסדר, בסדר, יאללה. נעצור אותו. נכון. יפה, רב זלמן מלמד. אוקיי. טוב, GPT עונה בלי לחפש באינטרנט. תעזר באינטרנט. בוא נראה. חתן פרס הרב קוק. הוא לא חיפש באינטרנט, הוא עונה לי כאילו הוא חיפש. איזה יום לא, הוא היום? חיפש, היה לו איזה סימן כזה שהוא... הוא חיפש, אוקיי. הוא הסבין. בוא נראה, סתם, רציתי לדאוג אם הוא יודע איזה יום, כאילו זה אמור להיות כזה בסיסי ביותר, אבל סתם בוא נבדוק. מצחיק, הוא מריץ פה קוד. טוב, היום יום שישי. טוב, אז אאוט לגמרי.
בוא נשאל אותו שוב. מצחיק אבל ש-GPT הפעיל פה פונקציה של פייתון כדי לבדוק את התאריך. צודק, היום יום חמישי, 1 בדצמבר. אני אגיד הפעם האחרונה שיבדוק שוב. רואה שזה משעשע אותך משום. עוד שתיים, היי היי. טוב, קיצור, לא משנה, תמיד אני אגיד לה, זה יבדוק, צודק. בסדר, אז זה לא כזה נורא שהוא לא יודע איזה יום היום, אבל זה... מה השעה? כי הוא באמת, מודל שפה לא אמור לדעת איזה יום היום, כן? זה רק הוא משתמש בכלים חיצוניים כדי לדעת. טוב, השעה היא טוב, שלוש גם ושש. ChatGPT פספס. לא, כי הוא... למרות שתלוי. זה לא לפי שעון ישראל, כן, אולי פשוט. זה לא לפי שעון ישראל. כן. נגד השעון ישראל. זה לפי השערת שלהם. זה רץ על השערת שלהם פשוט. עכשיו הוא עושה טיימזון ישראל, ואז הוא... טוב. אז מסקנות. מה... השאלה אם יש סיטואציות שהיית מעדיף להשתמש בבחור הזה? או שהיית אולי משווה ביניהם, זאת אומרת, אולי במשימות מסוימות עושה... עדיין לא בדקתי ג'ימנאי אותו היה עדיין. נראה לי קצת יותר יצירתי בהתחלה בקטע עם הסיפורים. וואלה, אני אגיד לו. אתה קצת יותר יצירתי. בוא נראה איך הוא מגיב. הוא לא כמו קלוד, הוא לא כזה חביב כזה, אומר לך, וואלה. תודה רבה, נחמאה. אני עובד קשה. נגיד לו שזה, תדע לך שאני בוגד יותר יצירתי ממך. תדע. לא, אבל המהירות, אני מרגיש שהמהירות היא נקודה די משמעותית, וזה כן, גם לפעמים... ג'ימנאי לדעתי יותר מהיר. כן, הוא תמיד... GPT בעברית הוא מאוד איטי. זה לפעמים משגע אותי. כאילו זה פשוט ה... אני זוכר ש-GPT 4 יצא, שאלתי אותו שאלה. מה התמונה, בוא ננסה, מה התמונה שיש לאיתמר בן גביר בסלון? אז בהתחלה הוא ידע, אחר כך הוא החליט שהוא לא רוצה לענות על זה, בוא נראה עכשיו. הוא לא רוצה. הנה, אבל ג'ימיני אבל כן הנה עונה. ג'ימנאי כן ענה, כן. אבל זה מעניין שיש לו את הכתובות הלא תקינות שהוסרו. קטע שהוא מכניס פה הערה בלי קשר. טוב, אז קודם כל יפה לך. איזה עוד שאלות, אנקדוטות מעניינות אפשר לשאול? למשל, מה? בוא נעשה ככה. בוא נראה עד כמה. סבבה. אנחנו לא בראשון בדצמבר 2023, עכשיו. קיצור, הוא לא העולם עודכן. אנחנו ב-2024, גבר. תתייחס. ברוך השם, רק להיום. 2 בדצמבר, תנו באמת. איפה ראית חדשות המצב הסביב בישראל? אשמח אם תשתף אותך, לשתף אותי כישורים או כותרות ספציפיות כדי שאחר להבין טוב יותר את המצב הכי יספיק המידע. כי אתה רוצה שאני אעזור לו גם. אני עדיין צריך פיתוח. טוב, אז כמובן הוא חיפש באינטרנט והביא לי כאן טק, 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 טק. בוא נראה איזה מעודכן. היום ה-120 למלחמה, זה חדש יחסית. שני לשני, בסדר, לפני 6 ימים. בסדר.
יכול להיות שבגלל ששאלת אותו, זה היה את השבוע האחרון. את ג'ימנה נראה לי שאלת על השבוע האחרון, אז יכול להיות שהוא הולך שבוע, אבל כן, GPT זה לא ב-18, שבוע. אבל הוא עונה מאוד קצר, לפעמים קצת קטע כזה. יש כאלה שאומרים שהוא בזמן האחרון עונה תשובות קצרות. בסדר, הוא הלך לכיוונים טובים סך הכל. לא, כאילו הג'מיני הזה שהוא... לפעמים הוא כל כך אאוט כאילו שאתה... אתה יודע. לא, אני כן נראה לי הייתי מעדיף להשתמש ב-Chat GPT. אתה בשלוש וחצי עכשיו. לא, עכשיו הוא... עכשיו פשוט הגעתי למקסימום, שזה גם נקודה ש... לא יודע אם יש פה מגבלה. תן לי בדיחה. מה הבדיחה הכי מצחיקה באנגליה? רמז קשור לשרק הולמס. אני סתם. נכון. כן, זה לא, שמעתי אותו פעם בחדשות, פשוט אמרו שזו הבדיחה שהאנגלים נורא נורא צוחקים מזה משום מה. בוא נראה אם GPT 3.5 ידע. עכשיו אנחנו 3.5. טוב. יאללה, בנימה אופטימית זו אנחנו נסיים. תודה רבה. היה נחמד. טוב, יאללה.